אז בואו נצפה בסרטון. מטה מחלקה ג' אנחנו התכנסנו כאן היום כדי לדון בנושא חשוב מאוד. חזרנו ממסע ישראלי, וזה לא ייתכן שאחרי המסע הזה לא נותנים לנו לצאת הביתה. אוקיי, מטה, אני רוצה לשמוע רעיון. יש לי רעיון, המפקד. כן. בואו נעשה שלכולנו כואב הראש. כאבי ראש! מה? כן, עוד רעיונות. יש לי רעיון. כן. בוא נעביר בקבוק חם במסדר חולים. תמיד עובד. היה באלף, לא. כן, עוד רעיונות. יש לי רעיון גאוני. כן. אני חושב כן, עוד רעיונות. שלפוחית רגיזה, יכול להיות? שלפוחית רגיזה. אני רוצה לשמוע את רעיונות מטה. יש היום פצצה. כן. שלשולים. וואלה. מטה, בוא נעבור על זה עוד פעם. רעיון שלי בטח. מה עם כאבי ראש? לא. התבטל. מה עם בקבוק חם? היה באלף. שלפוחית רגיזה. מכירים את זה כבר. הלכתי קיבינימט. מה אתם חושבים על שלשולים? כן. אפשר לעבוד עליו בקלות. התקבל ברוב קולות. אנחנו יוצאים עכשיו הביתה. אוקיי, מטה, בואו נעצג את המחזור שלנו בכבוד. קדימה, שימו ידיים! שול! קדימה, אחורה, קדימה, ככה זה עולה. קדימה, אחורה, הצידה, ככה זה עולה. קדימה, כנסו. בבקשה, תגיד אותו. בוא, כנס, בבקשה. יחסים שצריכים להספיק לשלם. אוי, זה בטח השפעת הזאת שמסתובבת כאן. קח בבקשה אישור. אנה מוכשרת המון פוטנציאל, פעם היא תצליח אם ירצה הגורל. אנה לא גומרת, אנה מאחרת למקום שיהיה אפשר אחרת. אנה אומרת קשה לי לגדול, אנה שואלת למה לסבול, אנה לא מבינה. אנה חשבה שמותר לה לבחור, אוי, בגלל השפעת הזאת נגמרו כל הפתקים. חולים פה, אה? בטח כולם עשו חולים. הייתי שם במסע, לא קרה כלום. תכף נבדוק. חולים, אה? אני מאחרת למקום שיהיה אפשר